חשוב לומר, אנחנו מילואימניקים, מנסים לחזור הביתה כמה שיותר בשלום. אתה לא רוצה להיפגע, אתה לא רוצה שיקרה משהו. כפועל יוצא, אנחנו גם יותר זהירים בהפעלת האש. אנחנו לא רוצים להתחיל משהו שיגרום לנו להיתקע שם. מילואימניקים באופן כללי הם יותר זהירים. הם לא לוקחים סיכונים מיותרים. מבחינת הוראות פתיחה באש, לא קיבלנו הוראות לראות על כל דבר שזז, אבל קיבלנו הוראה כללית, שאם אתה מרגיש איום, לראות. תמימו לנו שזאת מלחמה, ואין מקום לשיקולים. הדגישו שזה לא ביטחון שוטף ולא מציאות של שטחים. זו פעולה מלחמתית ואין הגבלות על הירי.